גם כמובן מצד מי שמשלמים להם שכירות, מצד בעלי העסקים שהם הניחו שישתפו איתם פעולה, קיבלו תגובות צוננות, גם כאן ירידות שערים בבורסה. ירידות שערים בבורסה. מרואיין אמיר שם בדוי כמובן, זה לא שמו, למי שלא הבין את השנינה, אז הוא ממש, הוא רתח מזעם. נכון, ממש ככה, תראה, יחסים של ביג עם הסוחרים שלהם, יחסים חוזיים, אם כתוב בנייר שהם יכולים לסגור, אז הם יכולים לסגור, ואם לא, אז לא. מי זה ביג? מי זה החליט את ההחלטות? מי האנשים מאחורי ההחלטות? ההנהלה של רשת מרכזי הקניות, צמד אחים שהם הבעלים של הרשת, האחים נפתלי, החלטה שמתקבלת על ידיהם, הם, אני מניחה ברמה הערכית, עומדים מאחורי הקנירה, הם תומכים במחאה. ברגע שהעסקים הקטנים, ברגע שהעסקים רוצים לפתוח את זה, הם לא יכולים לחייב אותם לסגור פתוח. שהעסקים שלו לא יכולים להתכנס בדלת, זה האירוע. יש פה ניתוק חסר תקדים, אני מגיע מהמילי הזה, אני מכיר אותם ומכיר מכיר את כל הסביבה הזאת. זה סביבה של אנשים שהיא מנותקת מהקליינטים שלה ומהקונים שלה. סניפי ביג נמצאים בעיקר בפריפריה, שם עיקר הפרנסה, והם נמצאים בתוך המיליה שאני נמצא, כולם תומכים במחאה, כולם בעד, מצילים, הצורר, הדיקטטור, הדיקטטורה. ואז הם הבינו שכל הקליינטים שלהם וכל בעלי עסקים שמפרנסים אותם ודואגים להם למשכורות של מאות אלפי שקלים בחודש של מנכ"ל ביג, עוד רגע הופכים להם את השולחן, והשיעור שלמד אנג'ל, למד ביג, וכדאי שישראל הראשונה תלמד אותו. הייתה פה הכרעה בבחירות, זה לא ייגמר בהכרעה בכוח. תהיה פה רפורמה, צריך לדבר על פרטיה, מתוך הכרה של הצד השני, יש קייס. יש קייס לשנות את עילת הסבירות. יש קייס לשנות את הוועדה למינוי שופטים, צריך לדבר על הפרטים. לא לפסול ולא להכין ולא להגיד, אנחנו ננצח. לא, נגיד שבשורה התחתונה, רק אחרי הדברים האלה, נגיד ברשת ביג מצד אחד אמרו, מי שירצה לפתוח יוכל לפתוח, מהצד השני מאחורי המסר, מאחורי התמיכה במחאה הם עומדים, הם אומרים מי שלא יפתח לא יצטרך לשלם שכירות, זה כמובן לא יפתור את בעיית הפדיון למי שרוצה להתפרנס באותו יום. בשורה התחתונה חלק מהחנויות תהיינה פתוחות כנראה, חלק אחר כנראה קטן יותר תהיינה סגור. ואולי חלק שיתקע בפקקים גם לא יפתח. אבל בכל מקרה, לגבי ההערה שאמרת, כך שמעתי אותה גם בחצי אוזן, חלק מרשת ביג זה מתחמים גם סגורים עם מאבטח, וזה אם לא פתוח המתחם, אתה לא יכול לפתוח את העסק שלך. סיפור העסקים שאני יכול להבין, שהתלוננו על הסגירה, אני מניח שהם הבינו לפני שהם החליטו את זה, מה יגידו הלקוחות, והם בכל זאת החליטו לעשות את זה. כל הכבוד למנכ"ל ביג, אתה יודע, אפילו סטודנט שנה א' לכלכלה היה אומר לו, סתכל רגע מה קרה לאנג'ל שהם עשו משהו כזה קטן. אז איך את מסבירה את זה שהוא עשה את זה? אולי הוא מסתכל על הדמוקרטיה וחושש, ולא עושה רק שיקולים כלכליים. אם הוא כל כך מסתכל על הדמוקרטיה, למה הם לא הולכים עד הסוף? אם הוא מסתכל על הדמוקרטיה, הוא מסתכל על הכיס, לכיס, הוא פשוט מנותק. אלה מסתכלים, עובדה שהם התקפלו. רם, לא התקפלו. רם, אני אשקל. א', הם התקפלו. די, לא התקפלו. לא חשוב, הם לא התקפלו, הם רקדו סמבה. אני אגיד לך מה. משהו שמתה שאין לו יכולת חודית פתאום, הוא גילה את זה אחרי שהמנייה צריכה. חברים, הוא ניסה מהלך. לא שמים על השפוט שלך. כרגיל, אתם מתעסקים במורבים. אם אתה רוצה להיות חנה ארן, תהיה חנה ארן. אל תתהפך אחרי יום בגלל הכיס שלך. אתה מדבר על להתהפך. כן, אני מדבר, כי אתה רואה את האמת מול העיניים. כי אתה רואה את האמת מול העיניים. אני חוזר, אני הולכת הביתה. אתה מתעלם מהאמת, כי אתה תקוע בפוזיציה שלך. כי אתה רוצה להיבחר במפלגת העבודה. כי אתה לא רואה את האמת. תצמד רק לאמת. לא לעמדות פוליטיות, רק לאמת. כשהאמת משתנה, תשתנה. רק לאמת. רק לאמת. רק לאמת. רק לאמת. כשאתה רואה שעל שוק לא מוכן לך לתקוף אותו. כשאתה רואה את התיקים בבית משפט, תראה את האמת. די, רק לאמת. רק לאמת. כנרת אלדד, רב, תודה. שם המפלגה שלך, א' מן תף, אמת. די. יהיה רק באמת. פרבדה. דמוקרטיה. פרבדה. שינוי דעה. הצד של כנרת ברש, שזאת דעה האמת. כנרת. מה הצד שלי? פשוט צד מסוים. תגידו, למה? אתם לא סופרים אותי היום. אוקיי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. וואו, חם לי. תראה מה אני סובלת פה. חבר'ה, מה לקחתם? אני אגיד לך משהו קטן. שמתחבר לדברים שאלדד אמר, ונגיד אותו בשקט ונעבור בחזרה לרב אריאל. יש פער עצום בין חלקים עצומים בציבור שאין להם ביטוי באולפנים,
שאין להם ביטוי במוקדי הכוח הרבים, ושקולם לא נשמע. והם גורסים אחרת, והם מרגישים בימים האלה קשה, לא בגלל שהם תמכו בנתניהו, או תומכים בנתניהו. הם מרגישים שלא סופרים אותם, ומתייחסים, ושיש אוכלוסייה מאוד פריבילגית במדינה, שמקבלת יחס מאוד שונה מכולם ופוחדים ממנה. ואני אומרת לכם, בגלל שאני מאוד מחוברת, וזה גם מקור הכוח שלי, ומקור העמוד שדרה שלי, לאוכלוסיות רבות, שעוד פעם שקולם לא נשמע, ותאמן לי, שהם לא מרגישים, כמו כל הקולות בזה. אם היית רואה אתמול את השידורים, אם היית רואה את השידורים אתמול, היית בטוח שגלי בערב מיירה, זאת מינימום ז'אן דארק הישראלית. ואני אומרת לך שהיא לא ז'אן דארק הישראלית, כי היא לא סופרת חלק גדול בציבור. לא אכפת לי שהיא לא סופרת את אמסלם ולא מחבבת אותו. היא כן הסיפור. כנרת, אל תפריעו לי. סליחה שנייה, רבתם שעה, אני רוצה להשלים את זה ונעבור לרב. היא לא ז'אן דארק הישראלית, ולא אכפת לי שהיא לא מחבבת את אמסלם ולא מכבדת אותו, זה לא מעניין אותי. מעניין אותי שלא אכפת לה האדם שתקוע בפקק, ולא אכפת לה האדם שלא טס בנתב"ג. היא לא יכולה להגיד, המחאה תטלטל רק ככה וככה. יש גם אנשים אחרים. אז בעד לכבד את המחאה ולאפשר להפגין, ובעד לכבד את העם האחר שאין לו אותה עצומות באולפנים. אני לא חושב שהיא ז'אן דארק. אני רק חושב שהדבר... היא חושבת שהיא ז'אן דארק, סער. עשר מדאיג, ואני חושב שגם אתכם צריך להדאיג איך הממשלה מתנהלת, מכיוון שהיא זאת שתהיה פה אחרי או תוך כדי גלי בערב מיירה. אבל כבר שנים אתם אומרים את זה ומאיינים על האזרחים שהממשלה ורשות נתניהו תוריד אותנו לציבור. לא יפה, לא יפה. אבל את זה אנחנו מגנים. כמו שסיפרתם לנו שהוא מושחת וראית מה קרה. הרב אריאל, אני חוזרת אליך. יש חצי עם שתומך באנשים האלה. רבע, תספור אותו, שמינית, תספור אותו, אל תנפנף אותו. תודה, הרב אריאל.